כלאיים דף י"ט <יוטט> אומרת הגמרא מתניתין דרב יהודה המשנה שלנו שלמדנו בעמוד הקודם שאסור לסמוך חרדל וחריה לתבואה אבל לירקות אין סומכים זה שיטתו של הטנא רב יהודה דתני למדנו בברייתא אין מקיפין חרדל וחריה אלא לחסיות בלבד דברי רב מאיר חסיות זה לוף שום בצל לדברים האלה חרדל וחריה מאוד מזיקים אז רק אותם אפשר להקיף בחרדל וחריה כי אז זה מוכח שהוא זורע את זה לבדיקה אבל שאר המינים אסור. רבי ידע אומר לכל מקיפין חרדל וחריה חוץ מן התבואה זה כמו שיטת המשנה שלנו. רב שמעון אומר לכל מקיפין חרדל וחריה היינו אפילו לתבואה. רבן שמעון בגמליאל אומר ערוגות קטנות של ירק מקיפין אותן חרדל וחריה כיוון שלערוגות קטנות זה מזיק אז שם בוודאי ניכר שזה לצורך בדיקה. תני, מותר הוא אדם לזרוע בתוך שדהו, אם יש לו שדה שלמה, הוא יכול להכניס לשם שורה של חרדל וחריה. ובלבד שהשורה הזאת תהיה ניכרת מאוד בפני עצמה, שיעשה אורך שורה, אורך עשר עמות ומחצה, שזה אורך של בית רובע, על רוחב מילואו. מילואו הכוונה, רוחב של שורה סטנדרטית זה שישה טפחים. אמר רבי לעזר, לא שרנו אלא שדה קטנה, אז צריכים שזה יהיה באורך עשר אמות ומחצר. אה, בגדולה לא יצריכו כזה אורך. איזו היא גדולה ואיזו היא קטנה? אם יש בין בד לבד, הכוונה, בין הענפים של השורה הזאת, לבין הענפים של השורה הזאת. בית רובה, זו היא גדולה, שאפשר לזרוע באמצע. שורה של חרדל, למרות שזה לא יהיה ארוך. עשרה מות ומחצה. ואז מה יוצא? אם הוא שם את זה באמצע בית רובע, יוצא שש מפה ולענפים חצי בית רובע, ומהאמצע לצד השני של הענפים יש חצי בית רובע. למה מותר? ואם לאו זוהי קטנה, למה מותר? כי אני רואה כאילו זה ראש טוב. הוא פליגה על רבי יוחנן. ליתא דא פליגה על, על רבי יוחנן, הגמרא שואלת? דרבי יוחנן אמר ראש תור הבא מחורבה אסור, רבי יוחנן אמר שצריכים ראש תור בפועל, לא שאם חורבה יש סביבו ורואים את זה כאילו זה ראש תור. עונה הגמרא כאן רבי יוחנן יודע. תמן לזרעים, שם רבי יוחנן החמיר שצריכים ראש תור ממש, וכאן לירקות, אף דרבי יוחנן פליג בזרעים, מודהו בירקות שאומרים ראש תור הבא מחורבה מותר. הלכה הבאה גריד. שטח של אדמה שזה שטח של אדמה יבשה בצורה אחרת מהקרקע הסטנדרטית שהיא הילכה. מותר לזרוע בו כל מין שירצה. זה ניכר בפני עצמו וזה לא כליים. אמר רבי יוחנן הוא בלבד שיעשה שלושה בתוך שישה. שמתוך השישה טפחים של הגריד, לפחות שלושה טפחים הוא ימלא בזרע. אבל אם, אם זה פחות משלושה, אז זה לא ניכר, זה לא מספיק חשוב בפני עצמו. ושלושה שהם סמוכים לגדר כגריד. עוד הלכה. שלושת הטפחים שהם נמצאים צמוד לגדר, בדרך כלל האדמה שהיא צמודה לגדר היא יותר יבשה. יש לדין של גריד, אפשר לזרוע במין אחר. היו שלושה בתוך שישה, שהוא זרע שם מין אחר, ואמרנו שזה מותר. ואחד, יש עוד אחד, עוד טפח אחד, צמוך. צמוד לשישה טפחים של הגריד, רק בזווית, שהוא גם גריד, חוץ לשישה. מאחר שהוצלו אלו, מאחר שאותם שלושה, זרענו בהם. מן החל, והם הוצלו, זאת אומרת, הם ניצלו מדין כלאי, אף זה יכול להיות מאותו מין שלהם, הוא גם הוצל, הוא טפל אליהם. אבל היו שניים בתוך שישה, ואחד חוץ לשישה שהוא רוצה לצרף אותו איתה. זה לא הצטרף, מאחר שלא הוצלו אלו, לא התרנו לזרוע שתיים מתוך שישה, אלא מינימום שלושה. אף זה הטפח הנותר לא הוצל, והוא לא הצטרף איתם. <coughs> היה שם גריד שורה, ושורה גדר, גם שורה סמוכה לגדר, שגם אמרנו שגם היא יש לה דין גריד. ושורה אחרת שהיא באמצע. לא נגיד שמותר לזרוע את הגריד מימין ואת השורה הסמוכה לגדר משמאל ואת השורה באמצע במין אחר, לא, זה לא. חובשים את השורה האמצעית הזאת שנמצאת ביניהם וצריכים לזרוע אותה מאותו מין שלהם. גגו של גדר, אדם שרוצה לזרוע מעל הגדר, בגובה, זה כמו הדי שאמרנו בשדות שם, מה אמרנו בשדות? שתי שדות זו על גב זו שתי מפלסים. העליונה אפשר לזרוע בה עד הקצה מין אחד למרות שלמטה יש מין אחר למה? כי זה נחשב שהיא סמוכה לחריץ וגם התחתונה אפשר לזרוע בה עד לגדר בגלל שהיא סמוכה לגדר אז אותו דבר אם הוא רוצה לזרוע בראש הגדר הוא לא צריך להרחיק הוא יכול למלות את כל ראש הגדר והגובה נחשב מפריד דבר רב ינא ימרי גדר מותר לזרוע בו כל מין המילה טור וחינה גורסים למקומו כל מין שירצה, כמו שאמרנו כאן, עד כאן דף י"ט.